התכנסנו כאן הערב כדי לדון במקומם של הלוביסטים בכנסת בפרט, בחברה הישראלית בכלל. המון הרהורים היו לי לקראת ההתכוננות הזאת. שאלתי את עצמי, האם בחברה אידיאלית צריך היה שיהיו לוביסטים? ונזכרתי בקאנט שהסביר שבחברה אידיאלית, כשהמוסר שולט, אז לא צריך לקדם כלום, כי אז יש משהו אובייקטיבי שמנהל אותנו, אבל אנחנו לא שם. והשאלה השנייה שאלתי את עצמי, האם באמת לוביסטים יהיה בעיה, או שזה רק קצה האור בקצה המנהרה, מה שנקרא, במנהרת המכניזם החברתי שבו אנחנו נמצאים, מכניזם חברתי קפיטליסטי שבעצם זקוק שיש בו כל כך הרבה ריבוי של אפשרויות בכל דבר, ושהגדרת הכוח קשורה לכסף ויוקרה וכו'. אוקיי, אני אציג את המשתתפים בפאנל. חברת הכנסת עינת וילף, יושבת ראש ועדת החינוך, התרבות והספורט, מימיני צבי זרחיה, שהוא כתב ופרשן כלכלי בעיתון דה מרקר, ורוב הזמן הוא לא יבלה בפאנל, הוא תכף יסביר לכם. צח בורוביץ', שהוא היה עד לא מכבר לוביסט מסחרי, וכרגע שללו ממנו את הרישיון של הלוביסט המסחרי, והוא ניהל והוביל בשם חברות בינלאומיות וגדולות ומשמעותיות תהליכים משמעותיים בחברה העסקית ובחברה בישראל בכלל. ואחרון והכי חביב בעיניי, שבי גטניו, הוא גם המייסד וגם המנכ״ל של העמותה לדמוקרטיה מתקדמת, שאני בדרך כלל מקנה בפניות שלו ובאמונה הבלתי, שאין לה גבולות, והוא מאמין שהוא יעשה שינוי. אז הנה, אולי גם אפילו הפאנל הזה הוא זרע של שינוי. הוא מוביל מהלכים מרכזיים מאוד בנושא הלוביסטים ובנושאים נוספים שאם הוא ירצה אז הוא ישתף אתכם. אני מציעה שאת הסיבוב הראשון נעשה, שכל אחד נתחיל כמובן מצבי בגלל תכף שהוא יסביר לכם, אבל ניתן לחמש דקות לכל אחד להציג את העמדות שלו, את הגישה שלו, את מי הוא, את מה הוא, בדרכו הוא. שלום, ערב טוב, שמי צביקה זרחיה ואני כתב של דה מרקר בכנסת. אני מתנצל מראש שעוד מעט אני אפרוש לחדר השני 2-3 דקות ואני אחזור לשיחת ועידה שתואמה, שחשבנו שהפאנל יתחיל בזמן. אנחנו פה בנושא הלוביסטים, ואני חושב שנושא מיגור הלוביסטים או הגברת השקיפות בפעילות הלוביסטים זה אחד הנושאים הכי חשובים בכנסת, שאנחנו רואים את זה גם כן כפועל יוצא מהמחאה החברתית. אני כבר עשרות שנים בכנסת, לא נעים להגיד כמה, ובשנת 2008 החוק של שלי יחימוביץ' וגדעון סער להסדרת פעילות הלוביסטים, החוק הזה נחקק בעקבות סדרת כתבות בדה מרקר שלי על פעילות הלוביסטים. לצערי, מאז חקיקת החוק מגלים טפח ומכסים טפחיים. זאת אומרת, מה שקרה במיוחד בשנה האחרונה מאז המחאה החברתית, אנחנו רואים שהטייקונים שפעם לא התביישו להסתובב בכנסת עם הלוביסטים, היום הם לא דורכים בכנסת, ומי שעושה עבורם את העבודה הם הלוביסטים. ובמצב שכזה, מאחר שאין רצון לפגוע בחופש העיסוק, צריך להגביר את השקיפות בפעולת הלוביסטים. תשאלו אותי אם זה יקרה, זה לא יקרה. המקרה של צח בורוביץ' שיושב פה, התוכנית עובדה ששודרה בפברואר, זה היה צח. ובעקבותיה צח סולק מהכנסת למשך שנתיים, אבל מצאו, ובעצם מאז החגיגה נמשכת. אמנם הלוביסטים לא נכנסים למזנון חברי הכנסת, לא נכנסים למרכז המחקר והמידע, ללשכה המשפטית, ללשכת יושב ראש הכנסת, למשרדי הוועדות, אבל בשביל זה נועדו הפלאפונים. הם יכולים להתקשר ויכולים ליצור קשרים הרחק מתחת לרדאר, בלי שאנחנו מזהים ויכולים לראות את זה. דיברנו על מחאה חברתית, מדברים על ריכוזיות, חוק שישינסקי שצח היה ייצג את חברת נובל אנרג'י, הטייקונים הגדולים למדו לעבוד מתחת לרדאר באמצעות הלוביסטים. הלוביסטים הם אותם לוביסטים רשמיים שרשומים באתר הכנסת שמייצגים שורה של טייקונים,
ויש גם שורה של לוביסטים לא רשמיים, פעילי מפלגה, מתפקדים בפריימריז, קבלני קולות שמתרוצצים בכנסת, או לוחצים על חברי הכנסת שזקוקים לקולות שלהם בפריימריז הקרובים, שיפעלו למען טייקון כזה או אחר, וזה אף אחד לא יודע, לא אני ולא אתם, כאותם חברי מרכז, איך הם נכנסים לכנסת, כי אחד מחברי הכנסת דואג להכניס אותם, וכשהם מסתובבים בכנסת הם לא צריכים לדווח שאיזה טייקון מסוים שלח אותם לייצג איזה אינטרס ספציפי שלו בוועדת הכספים או ועדת הכלכלה. עכשיו מה שהולך לקרות זה שבעצם כל הכללים היפים שרוצים לגבש בכנסת כדי להסדיר עוד יותר את פעולות הלוביסטים, הדבר הזה לא יקרה לצערי בקדנציה הקרובה. מדוע? כי הכנסת בפגרה, הכנסת תחזור באמצע אוקטובר, כן מלחמה באיראן, לא מלחמה באיראן, זה יותר חשוב מהלוביסטים כמובן, אבל אם אנחנו הולכים להקדמת הבחירות בפברואר, מרץ, אפריל, אז אף אחד עכשיו לא יתעסק עם הלוביסטים, ואם לא הולכים להקדמת הבחירות, הרי שעכשיו יהיו עסוקים בתקציב שעוד לא ברור אם יהיה או לא יהיה, באיראן, בדברים אחרים, ובעצם כל סוגיית הלוביסטים בעצם תידחק עד לקדנציה הבאה, כי חברי הכנסת בשנה של בחירות, אתם יודעים שבכל מערכת בחירות נפלטים מבית המחוקקים כשליש מחברי הכנסת, כלומר 40 חברי כנסת נוכחיים עלולים למצוא את עצמם בחוץ בקדנציה הבאה. הם לא רוצים ללכת ללשכת תעסוקה, לחפש עבודה, להיות מובטלים. יותר קל להם לעזר בחלק, חלק מהם אני מדבר על חלק מהם, לא בהכללה על כולם, חלק מהם יותר קל להם לעזר באותם לוביסטים כדי שיפתחו דלתות אצל הטייקונים. הטייקונים חלקם מדממים היום והם לא יכולים ממש לקלוט את כל כמות הגדולה הזו של חברי הכנסת שתיפלט, אבל כמה מהם אנחנו נמצא אותם אם נשב פה בדיוק בעוד שנה או אחרי הבחירות בדירקטוריונים של חברות ציבוריות, בהנהלות של חברות ציבוריות עם הרבה מאוד כסף, וזה בסדר, הם מוכשרים וזה בסדר גמור, אבל מי שיתווך בחלק גדול מהמקרים זה אותם לוביסטים. אז למה שעכשיו אותם חברי כנסת שחרדים לגורלם בעצם יגבילו את פעילות הלוביסטים? וזה דבר שהוא מאוד מאוד מקומם, כי אני חושב שאחד הלקחים או אחד מה שאנחנו חווים מהמחאה החברתית שפרצה לפני שנה ונעלמה לצערנו הרב, היא לא נעלמה? אוקיי. אוקיי, אז בוא נאמר שבתעודה הציבורית או בזירה הציבורית המחאה פחות חזקה מאשר הייתה בשנה שעברה, ואני ירושלמי ואני חייב להגיד לכם שבאתי לכאן לרולצ'יד לא מעט פעמים ונהניתי מהביקור ומהאהבה יותר מאשר מה שהיה בירושלים. אנחנו בירושלים אולי קצת פריפריה בעניין הזה, אבל אני רוצה להגיד לכם שאחד מה שראינו המחאה החברתית, דובר על מחירי המזון, אתם זוכרים את ועדת קדמי, את ועדת המזון, ועדות שונות שדיברו על הוזלת מחירי המזון, מה קרה איתם? עכשיו אני שומע שמחכים שיחוקקו את זה בחוק ההסדרים, אבל אולי לא יהיה חוק הסדרים, כי אולי הולכים לבחירות. חוץ מזה, הלוביסטים של הרשתות הגדולות ושל היצרנים ידאגו להכניס כל מיני מקלות כדי שאותם הוזלות לא יגיעו לכיסו של הצרכן. דיברו על מחירי הדיור בשנה שעברה, דובר על שיווק מסיבי של קרקעות ודובר גם על המון המון מבצעים, מחיר למשתכן וכולי. ראינו שחלפה שנה, המחירים אולי ירדו בחלק מהמקומות, אבל בחלק מהמקומות המחירים חזרו לעלות כי הציבור הבין שהמחירים לא ירדו. אני לא יכול להתעלם מכך שלקבלנים ולאחרים יש לוביסטים בכנסת שיודעים להפעיל את הלחצים הנכונים ואת ההשפעה הנכונה כדי למתן כל מיני תהליכים שבעצם נועדו לפתוח את המשק הישראלי לתחרות. בעצם אנחנו עוסקים כאן בשאלה של עיוות רצון הציבור, כי זה הדבר שמטריד אותנו. כלומר, מה קורה בין רצון הציבור, וצריך גם לשאול את השאלה הרחבה יותר, מהו רצון הציבור, מי מייצג את רצון הציבור, איך אפשר לדעת מהו. אבל ככלל אנחנו מטרדים מהאפשרות שרצון הציבור מתעוות באופן משמעותי באמצעות סוכנים מסוימים, חלקם לוביסטים וחלקם, כמו שתואר כאן, גם סוכנים מסוג אחר. עכשיו, הבעיה היא בבעיה מבנית, ולכן גם מה שצבי תיאר הוא נכון, תמיד ימצאו דרכים, כי יש פער מבני בין המפסידים לבין המרוויחים. המפסידים יודעים היטב מי הם. כלומר, מכל חקיקה, מכל שינוי, המפסידים יודעים מה הם הולכים להפסיד. זה ברור מבחינת הנכסים, זה ברור מבחינת השווי, הערך, והמרוויחים, שזה בדרך כלל אמור להיות הציבור הרחב,
לא יודעים שהם הולכים להרוויח ממהלך מסוים, מחקיקה מסוימת, או להפך. ולכן הפער הזה מייצר פערי מוטיבציה מהותיים. כלומר, יכול להיות שהציבור כתוצאה מחקיקה מסוימת ירוויח משהו שבסוף שווה 1,000 שקל בשנה, נגיד. חקיקה, שינוי. אבל לאדם מסוים המשמעות היא אובדן נכסים של עשרות מיליוני דולרים ואולי יותר. זה יוצר פער מבני במוטיבציות. אדם שעומד לאבד עשרות מיליוני דולרים, מאות, כתוצאה משינויי חקיקה, יש לו את כל המוטיבציה שבעולם למנוע את השינויים האלה. אזרח שאולי ירוויח אחרי שינוי החקיקה, ועוד לא יודע איזה, 1,000 שקלים, המוטיבציה שלו להתארגן, ולא להתארגן פעם אחת, להפעיל את הלחץ המתמשך בכל נקודת זמן, המוטיבציה שלו באופן טבעי היא פחותה, וגם הזמן שלו, יכול להיות שאם אתה לוקח את זה פר אזרח, הזמן שהוא יידרש להשקיע גבוה מ-1,000 שקל בשנה שהוא עומד להרוויח. ולכן יש לנו כאן בעיה מבנית, היא בעיה בכל שיטת... בדיוק מה שרציתי להגיד, שהיא בעיה בכל שיטת ממשל, בכל דרך, אלה האינטרסים. כלומר, קודם כל צריך להבין שאנחנו נמצאים בבעיה המבנית הזאת בכל מקום ובכל עת, וזה הדבר שאיתו אנחנו מתמודדים, וכדאי שנדע את זה כשאנחנו מנסים להתמודד עם הבעיה, כי את העלית השאלה האם הלוביסטים הם לא רק קצה הקרחון, הם קצה הקרחון של הפער הזה באינטרסים בין המפסידים למרוויחים ובין הציבור הרחב לבין האדם הספציפי שיודע שיש סכומי כסף משמעותיים עבורו או להרוויח. או להפסיד, וזה הדבר שאיתו אנחנו צריכים להיאבק. עכשיו, אנחנו פועלים בכל מיני שיטות, וכל פעם, גם שם אני מניחה שזו התחושה שרודפים אחרי דבר אחד, ותיארת את זה גם צבי, ומיד אחרי זה יש מוצאים דרך אחרת. וצריך לדעת שגם זה חלק מהמאבק. בגלל שהאינטרסים הם כל כך משמעותיים, בגלל הפער באינטרסים בין הציבור הרחב לבין האדם או החברה הקונקרטית שלגביהם מתייחסים, הם תמיד יחפשו את הדרך, ואנחנו צריכים לדעת שכחברה אנחנו נמצאים כאן במשחק של חתול ועכבר. כלומר, זה אף פעם לא ייגמר. ההנחה היא שנעביר חוק אחד, או תקנה, או כללים, ובזה זה יסתיים, היא הנחה מוטעית. אנחנו כל הזמן נצטרך לבדוק איפה העיוותים החדשים ואיפה הם נמצאים. גם השקיפות, למשל, בעידן ויקיליקס וכדומה, כולנו בעד שקיפות, אנחנו מאמינים שהשקיפות משפרת את המצב. אתה תיארת בדיוק מה קורה כשיש הרבה שקיפות. כשיש הרבה שקיפות, ההסתרה נעשית הרבה יותר משמעותית. אחד המאמרים המרתקים שקראתי אחרי ויקיליקס, אחרי שכל הפרשה התפוצצה, זה הטענה שדווקא עכשיו נמצא שהשלטון יסתיר עוד יותר. כלומר, הדברים ילכו עוד יותר לבונקר, עוד יותר לקופסאות שחורות, כי הצורך הזה קיים. ולכן, ככל שהשקיפות תגדל בדברים מסוימים, נדע גם כאן, אנחנו נצטרך לרדוף אחרי הסודות, אחרי הנתונים, באופן שהוא יותר קשה. עכשיו, אני רוצה רק להגיד, מנגנוני ההשפעה של הלוביסטים, וצריך תאר אותם עם לא מעט היבריס, שאני בטוחה שהוא יתייחס אליו, אבל... מנגנוני ההשפעה הם מעודנים, וזו הסיבה גם שקשה ככה לערער עליהם, כי גם מה שתיארת, אפילו התהליך הזה שבו אולי בעתיד חבר כנסת יעבוד בחברה מסוימת, בסך הכל זה ספקולטיבי. התפיסה הישנה שאומרת, אוקיי, לוביסט זה מישהו שמייצג מישהו שנותן לך במעטפה כסף לפריימריז ובזכותו תיבחר. זה לא קיים, ואם זה קיים זה בשוליים, לא שם ההשפעה. צריך גם לזכור שרוב המפלגות בין השאר הולכות ומתרחקות מהפריימריז. הדבר היקר ביותר הוא הגישה. הגישה לחבר הכנסת, לזמן, ליומן שלו. ואת הגישה הזאת יש ללוביסטים מעצם העובדה שהם עבודתם זה להיות בכנסת.
ברמה של לתפוס אותי במסדרון בזמן שאני צועדת מפגישה אחת לשנייה, לבוא לדפוק בדלת עד כדי כך שהצוות שלי כבר מכנה בעיקר את החבר'ה של החברה שלך עדי יהובה. כלומר, זה קבוצה, כן, זה היכולת בעצם שיש את הגישה, למצוא מישהו, לתפוס את חבר כנסת לעשר דקות לפני דיון או אחרי דיון. וכאן דווקא מנגנוני ההשפעה שהם לכאורה לא בעייתיים, מה הסיפור, אבל כאן מתרחשת ההשפעה. כי ברוב המקרים ללוביסטים יש קייס. נדיר שהם באים ממשהו בלתי סביר בעליל. בדרך כלל יש להם קייס. אתה אגב הצגת בעובדה שני מקרים, ללבוש את האפודים הצהובים וחיסון לבנות צעירות. זה דברים שיש להם היגיון. ואם אתה מצליח להגיע לזמן של חבר הכנסת, לקבל את הגישה, את הזמן, את הקשב, ולשכנע, אז הרבה פעמים בזה נגמר הסיפור. בעצם זה שהייתה לך את הגישה, היכולת לשטוח את המקרה ולשכנע. ולכן זו הבעיה. הבעיה היא במנגנונים האלה של הגישה והיכולת לטעון את הטענה שלך, אל מול הציבור שלא יכול לטעון הרבה פעמים את הטענה הנגדית. הלקח הכי גדול שלמדתי מתחקיר עובדה, בראייה ענפית אני מתכוון, זה ההבחנה בעצם בין שני מושגים, בין מושג הגילוי הנאות ובין מושג השקיפות. אוקיי? ואני לא מתכוון להתייחס לשום נושא ספציפי בתוך התחקיר. אפשר לבלות עכשיו שעות בשביל לנתח את המקרים האלה ולהציג אותם כמו שהם היו באמת. כאשר אנחנו, הלוביסטים המסחריים, או אני בעברי כלוביסט מסחרי שפועל בכללי פיקוח מסוימים, לא מספקים, אבל פועל תחת רגולציה מסוימת, פועל על פי חוק, פועל על פי כללים כאלה ואחרים, עובד עם גופים גדולים, שם את האינטרסים על השולחן. אני יכול להגיד את זה על עצמי. אני מאז ומעולם תמיד הייתי שם את כל האינטרסים על השולחן מול אותו מקבל החלטות. אם זה חבר כנסת, אם זו חברת כנסת, או אם זה פקיד או פקידת ממשלה במשרדים מקצועיים. ותמיד טענתי, יש שקיפות, יש שקיפות, יש שקיפות. אז פה, בעצם כתוצאה מהתחקיר, אני מבין שצריך לעשות הבחנה. יש שקיפות ויש גילוי נאות. אז נהגתי בגילוי נאות, אז כן, יש גילוי נאות כלפי האנשים שמולם עובדים. זה, אני מדבר כרגע על הלוביסטים שבאמת פועלים לפי החוק, לפי הכללים, לפי כללי אתיקה ראויים וכן הלאה וכן הלאה. אלה שעובדים שנים במערכת. כי דרך אגב, יש גם אלה שלא עובדים בצורה הזאת, יש גבול כמה אפשר לסבן או עד כמה אפשר לפגוע. הלוביסטים שפועלים, אלה שטוענים שהם לוביסטים ופועלים בצורה חשוכה ובעייתית, בדרך כלל גם נפלטים באיזשהו אופן. אז גילוי נאות תמיד היה, אבל שקיפות ציבורית כנראה שלא. עכשיו זה משהו שאני רואה אותו בעיקר כתוצאה מההד הציבורי המאוד רחב שהיה לתחקיר הזה. וכתוצאה מעבר לזה אני עדיין מעביר הרצאות על התחום במוסדות אקדמיים. מול סטודנטים לממשל, למדעי המדינה, כאלה שאמורים להבין איך התהליכים האלה עובדים. ואני רואה שיש בורות כמעט מוחלטת באשר למהו ענף הלובינג. איך הענף הזה פועל, איך מקדמים אינטרסים מול הכנסת ומול הממשלה. וזה דבר שצריך לתקן אותו. זאת אומרת, הדבר הזה חייב לצאת אל האור. התחום הזה של הלובינג הוא מאוד משמעותי, מאוד משפיע. אני חושב שהוא גם מאוד ראוי. והוא תופס מימד מאוד רציני בתהליכי קבלת ההחלטות בישראל, וכמעט בכל ממשל בדמוקרטיה, בכל דמוקרטיה מערבית. שלום, אני כמו שהוצג שבי גטניו, מהעמותה לדמוקרטיה מתקדמת. לנו יש צורת ראייה אחרת לגמרי על הדברים. אנחנו בוחנים דברים מבחינתנו כתהליך, כל דבר מבחינתנו תהליך. כל דבר מה הוא מייצר, מה הוא מייצג מבחינה ערכית, ולאן הוא אמור להוביל בסופו של דבר, לא היום, לא מחר, עוד 100 שנה, בסדר? כי אם לא עושים את החשיבה הזאת, בסוף כל פעם מכבים שריפות. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה כבר מ-2007, מהיום שהוקמנו, שהמדינות הדמוקרטיות הקפיטליסטיות מערביות נמצאות בתהליך של קריסה. זאת הייתה האמונה שלנו ב-2007, עוד לפני הקריסה הכלכלית. וזה לא רק קריסה כלכלית, זה גם קריסה של המבנה.
זה איבוד הלגיטימציה של השלטון לשלוט, כיוון שנוצר משהו אחר, ולא משנה אם זה היה מההתחלה והתפתח עוד יותר, או שזה למעשה התפתח רק לאחרונה. כמה דברים יותר נקודתיים. אנחנו לא מקבלים את הקיום של לוביסטים בשכר, אנחנו אין לנו לוביסטים מסחרים. יש לנו לוביסטים בשכר במרחב של הכנסת. הכנסת עבורנו זה בית מקדש של דמוקרטיה. ההתנהלות בתוכו צריכה להיות כל הזמן לשאוף לייצוג שוויוני ככל האפשר של האינטרסים של כלל הציבור, כמה שניתן. התופעה הזאת של לוביסט בשכר, במהות שלה, זה כמו להכניס חזיר לבית המקדש. כיוון שאין שם קישור לתת כסף לאדם, לחברת לובינג המסוימת, שתייצג בצורה מאוד מוכשרת ומאוד מקצועית אינטרסים של מישהו שיכול לשלם לה, אין שם קישור אידיאולוגי. אין שם אתם מאמינים באינטרס הזה? אתם לא רואים שם תהליך שאני לא בסיתונות, אני את זה, אני לא מייצג את זה, אני לא... לא, כמה אתה משלם? יש לי אחלה בחור שייצג את האינטרס שלך מהדר. אין שם את האינטרס הבסיסי שאמור להתקיים לפי דעתי בדמוקרטיה. אדם יוצא לקדם משהו שהוא מאמין בו. אם אדם מוכשר כל הזמן מקדם דברים שהוא איננו מאמין בהם, אנה נגיע? אני לא קורא לזה מושחת, אני לא קורא לזה מושחת, תקשיבו. הבעיה כרגע, כמו שגם קבע הוועדה לבחינת יחסי הון שלטון, שנייה. כמו שקבעה לאחרונה הוועדה לבחינת יחסי הון שלטון בישראל, יש משבר לגיטימציה במדינות שלנו, שמכונות המדינות המערביות, במשטרים האלה. משבר לגיטימציה קשה. וזה נובע מהתופעות האלה. אחד הדברים המאוד קשים שמדברים שם, ואני סומך ידיי, זה נושא של השקיפות. אין לגיטימציה להחלטות ללא שקיפות. במרחב הזה, אנחנו חושבים שצריכים לחזק את הממם בצורה אבל משמעותית. מרכז המידע והמחקר של הכנסת, כדי שהוא למעשה להוציא את הלוביסטים שנותנים כרגע מידע מעוות לטובת הלקוחות שלהם ולחזק את הממם. זה המידע, ואני לא מדבר לחזק בעוד שני עובדים או בעוד עשרה, להפוך את זה למבצע של טיהור הכנסת בקטע הזה, שכשחבר כנסת רוצה מידע הוא לא צריך מטפטוף של פה וטפטוף של שם, יש לו לאן לפנות, ותוך פרק זמן קצר הוא יקבל מידע שלא תלוי אינטרס כזה או אחר, וגם לא עמותות, וגם לא אף אחד אחר, והפעילות הלוביסטית תישאר מחוץ לכותלי הכנסת. במרחב הזה צריך התנהלות חדשה, כדי להחזיר את הלגיטימציה של השלטון. בתור לוביסט מסחרי, ואני חושב שאני יכול להגיד את זה על כל הלוביסטים המסחרים, אין מנופי לחץ על חברי כנסת, או על מקבלי החלטות, או על ממשלה. מה זה מנוף לחץ? תיבחר עוד פעם, לא תיבחר עוד פעם, יבואו אליך הביתה בצורה כזו, בצורה אחרת, יכתבו עליך בעיתון ככה, יכתבו עליך בעיתון ככה. הדברים האלה לא קיימים. והוזכרה למשל חקיקת שישינסקי, אז חקיקת שישינסקי זה אולי דוגמה מובהקת לעניין הזה. וכן, אני הייתי בתור לוביסט, הייתי פעיל בחקיקה הזאת. והיה מאוד קל לראות את זה. אנחנו מדברים פה על מערך שלם של קידום אינטרסים, אנחנו מדברים על מערך שלם של לובינג, אנחנו לא מדברים אך ורק על לוביסטים. לוביסטים זה רק חלק מהעניין הזה. וצריך לפתח פה מערכת שבעיניי לא מסובך לפתח אותה, של כללים שלא מוטלים, היום הכללים מוטלים על הלוביסטים. הלוביסטים מחויבים ללכת עם תג צהוב, כתום, סליחה, הלוביסטים מחויבים להגיד את מי הם מייצגים, ורשימת הלקוחות מופיעה באתר הכנסת. ויש עוד כל מיני כללים של לא לתת טובות הנאה, שבכל מקרה זה לא חוקי. אבל יש פה משהו הרבה יותר רחב. צריכים להיות כללים שמוטלים גם על הכנסת וגם על הממשלה. לפרסם את הלוז. חבר הכנסת מיקי איתן, היום השר מיקי איתן, הלוז שלו פתוח לעיני הציבור. קרה משהו רע? זה דרש איזו אדמיניסטרציה מורכבת מדי מצד העוזרים שלו? לא. והלוז שלו פתוח לכולם. ואתם יודעים מה? ושהלוז יהיה פתוח לכולם. אני חושב שזה לא בושה שחבר כנסת ביום ראשון נפגש עם בעל הון,
ביום שני נפגש עם בעל עסק קטן, ביום שלישי נפגש עם נציג של עמותה חברתית, וביום רביעי נפגש, עשה דלת פתוחה בשביל אזרחים שבסך הכל רוצים לבוא ולהשמיע את טענותיהם. אגב, מהלך כזה באמת תחשבו מה זה יעשה, זה אפילו יכריח את חברי הכנסת להתחיל לפתח קשב לכלל הציבור. היום אנחנו אומרים, אינה ציינה שבאמת אחד הכלים הגדולים שעומדים לרשותם של הלוביסטים זה נוכחות תמידית, ואני אוסיף הבנה סופר מקצוענית באיך המערכת הזו עובדת. אז אם היום ללוביסט יש נגישות מלאה להגיע לחבר כנסת כי הוא נמצא שם, כי הוא יודע איך היומן שלו עובד וכן הלאה וכן הלאה, כשהלוז יהיה פתוח, חבר הכנסת בעצמו יטיל על עצמו מעין משמעת עצמית או רגולציה עצמית לבוא ולפזר את זמנו בין כלל בעלי האינטרס. הלאה, ובין כלל בעלי האינטרס זה כלל הציבור. אנחנו ראינו פה מצד צח בורוביץ' וראינו גם בשידור איך אתה כביכול מנסה לייצג את האינטרס הציבורי. כאילו יש אינטרס ציבורי בלבישת אפוד מגן, יש אינטרס ציבורי בחיסונים. אבל בעצם, למרות שאתה טוען שאתה באת בשקיפות, סליחה שאני אגיד את זה בצורה כזאת, you don't give a damn על מה באמת יקרה לאנשים אם הם לובשים וסט צבעוני או לא. אתה באת לשם בשביל לפתור את הבעיה של 3M, של חברה מסוימת. עכשיו, העניין הוא כזה שה-common sense של האדם הפשוט, הוא רואה את זה מיד. דרך אגב, בשישינסקי זה גם מאוד ברור. ברור לנו שהאינטרס של חברות הגז הוא להרוויח כמה שיותר כסף, אבל עטפו את זה בכל מיני דברים, שאם הם לא יקבלו רווחיות כזאת ולא יקבלו ניקוי הזילה וכל מיני דברים כאלה, אז אולי לא יהיו השקעות במדינה. מספרים לנו תמיד סיפורים, תמיד, תמיד מספרים לנו שזה עבורנו. אבל ה-common sense של האדם הפשוט יכול מאוד בקלילות לראות שבעצם לא מעניין את הדעה שמציע הלוביסט, היא לא באה בשם האינטרס הציבורי. ובדיון שלכם, אני לא ראיתי התייחסות ל-common sense. מישהו שצריך לייצג את ה-common sense כבר לא נמצא בכל המערכת הזאת. אתה אומר שהאינטרס ציבורי בהקשר של מהלכים שקידמתי בכלל לא עניינו אותי. אז א', זה לא נכון, כי בסופו של דבר, לא, רגע, שנייה. אני לא רק לוביסט מסחרי, אני גם בן אדם, אני גם אזרח, אני חושב שאני גם אזרח טוב. אוקיי? זה דבר אחד. הדבר השני, כמו שאמרתי, ואפילו אינה ציינה את זה, היא לא זוכרת מקרה, או מרבית המקרים שבאו אליה לוביסטים עם נושאים מסוימים, זה היו נושאים לגיטימיים. אז אני אומר, יש נושא לגיטימי. אני אומר, זה שיש אינטרס, והטענה שלי נכון, הדברים הרבה פעמים באים מתוך איזשהו אינטרס מסחרי, כי בגלל האינטרס המסחרי, אותו בעל אינטרס סוחר לוביסט שיקדם את ענייניו, אבל אם האינטרס המסחרי לא מתיישר עם איזשהו אינטרס ציבורי, או לחילופין זה אינטרס לגיטימי, אין שום דרך לקדם אותו. בסופו של דבר, תהליכי הקבלת ההחלטות בממשל בישראל הם הרבה יותר מורכבים ממה שנדמה. זה דיונים, זה מליאות, זה דיונים פתוחים, זה פרוטוקולים, זה עיתונות שמבקרת את הדברים האלה. כאשר יכול להיות שבראייה באמת פילוסופית, אפילו לא פילוסופית, ראייה פרקטית, אבל מאוד מאוד כוללת ומאוד מאוד מלמעלה, יש דבר כזה שנקרא האינטרס הציבורי, אבל כאשר אנחנו נכנסים לעסוק בתחומים ספציפיים, הדבר הזה לא קיים, כי בסופו של דבר, דבר בא על חשבון דבר, ציבור אחד בא על חשבון ציבור אחר, והדבר הזה, זה סיטואציה רעה מאוד, בעייתית מאוד, אבל זו המציאות. ולכן, דרך אגב, תהליכי קבלת ההחלטות הם מאוד מאוד קשים. אפשר היה להציג את הכל. יכולת לבוא ולדבר, תראו, אני הצגתי חברה שהיה לה רעיון יפה. ניגשתי לחבר כנסת שזה היה לו חשוב. גם הוא ביחד חשבו שזה רעיון טוב וקידמנו את זה יחד. וככה גם אינטרס כלכלי קיבל שירות וגם אינטרס ציבורי רחב קיבל שירות. יכולת להציג את הדברים ככה, לא הצגת אותם ככה. הצגת אותם בזלזול בחברי הכנסת, כבובות, כאיך השתמשת בהם, איך הם לא הבינו, איך הכנסת סעיף קטן שנתן את זה סטנדרט אירופאי ואז החברה הסינית לא נכנסה לסיפור. כלומר, כל מילה שלך היה בזלזול. זול ולעג לחברי הכנסת. אז אל תגיד שלא תרמת לזה. אז אני רוצה להגיד שני דברים על זה, כי אני ביקשתי שלא להתייחס ספציפית לתכנים שנאמרו בתחקיר עובדה. מסיבה, אני אגיד שני דברים. אחד, על טון הדברים שאמרתי, על הטון של הדברים שאמרתי, אני התנצלתי ואני עדיין מתנצל.
הדברים נאמרו בטון שהוא לא צריך לאמר. הדבר השני, ואני מופתע דווקא ממך על האמירה הזאת שהיא בעיניי פופוליסטית, כי לבוא ולשמוע, לבוא ולהגיד, בסופו של דבר, את יודעת מה זה ערוץ טלוויזיה מסחרי, ואת יודעת מה זה כתבה של 8 דקות שצילמו 40 שעות. אוקיי? אז בואו, אני לא צריך לפתח את זה, אבל העניין הזה הוא ברור, אבל זה לא משנה. על הטון של הדברים, אני אמרתי את מה שיש לי להגיד, אני אמרתי וגם כתבתי את זה, כולל אלייך. טון זאת גם אמירה. אם אפשר לקראת סיום גם כמה, מעבר לביקורת, כמה מילים גם טובות. יש לנו פה באמת לוביסט שהגיע לפאנל לא קל ובאומץ לב ובתקופה לא קל, ונתן לכם תשובות שמה שהוא חושב, בלי החלקה של דברים ובלי ספינים ובלי כל מיני דברים. אז זה אחד. יש לנו פה חברת כנסת שאני חייב להגיד ששנה האחרונה אני עובד מולה יחסית הרבה, וזו תופעה מבחינתי מאוד מבורכת מה שאני גיליתי עם עינת. היא לא מסכימה איתי בכל הדברים, אבל תמיד ראש פתוח ומוכן גם לקבל, לשנות את העמדה בתהליך, גם אני וגם היא, זה הדדי. ופגשתי אותה לפני שנה בערך בנושא של הלוביסטים בוועדות, היא אז לא שוכנעה בנושא שיש שם בעיה יותר מדי. אחרי הדוח של ועדת הון שלטון, הצביעו לה שם בצורה יותר כנראה טובה ממה שהסברתי את הבעיה, והיא השתכנעה יותר והיא מוכנה לשנות ולבחון. וזה מה שאני מצפה מחברי כנסת, הם לא חייבים להגיד הן לכל דבר שאנחנו חושבים, אבל הם כן חייבים לבחון, הם כן חייבים לשאול את עצמם את השאלות ולנסות למצוא תשובות גם חדשות. היא תהיה הוועדה, אני מקווה, השנייה בכנסת אחרי ועדת חוקה, חוק ומשפט, שלא מכניסה לוביסטים. והסתכלו למי שטען פה, יפתח, חוק, חוקה ומשפט, לא מכניסים לוביסטים. מה קרה? נפל השמיים? יש שם עיוות היום ונורא? אנחנו, עוד פעם אני אחזור, טוענים שלוביסטים בשכר אינם נדרשים, שנייה, אינם נדרשים, לוביסטים בשכר אינם נדרשים לפעילות הכנסת. משפט אחד, אני לקחתי את האמירה שלך על אולי דווקא בכיוון של נגישות גבוהה יותר. אני יודעת שאני כן מתאמצת שהדברים הכל יהיו ביוטיוב ובפייסבוק, ובסך הכל כן יש הזדמנות בגלל העידן הזה לפתוח את הדברים. אני בהחלט אחשוב על הכיוון הזה, אולי שם נמצא האיזון. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה באמת להסתכל שוב על כל הנושא של קידום האינטרסים כמכלול שלם, ולא להתייחס אך ורק ללוביסטים המסחרים. חשוב מאוד לקדם רגולציה והסדרה של הפעילות הזו, ומדובר ברגולציה, והרגולציה וההסדרה היעילים ביותר יהיו אלה שיוטלו על המערכת כולה, גם על חברי הכנסת, גם על הלוביסטים, גם על הממשלה, ועל כל מי שבעצם פועל לקידום אינטרס. לצערי בעוד 3 ימים נפתחים הדיוני ועדת הכספים בחוק הריכוזיות, כשדבר לא השתנה בתוך הוועדה. אם יהיו שם פחות לוביסטים מאשר בששינסקי, זה רק בגלל מטעמי יח"צ של משרדי הלובינג שאולי רוצים להוריד פרופיל שלא יהיה להם לחץ, ולא בגלל שיושב ראש הוועדה נהנה לפניות שלנו שלא יהיו שם לוביסטים מסחריים, לצערנו. אבל יש תהליך שאנחנו מקדמים ונעזרים כמובן בחברי כנסת קשובים. כמו שיש בתחום המשפט סניגוריה ציבורית, אולי לוביזם ציבורי, אולי מערך של לוביזם ציבורי יכול להצעיד עוד צעד אחד, למרות שאני מאוד מאוד מסכימה איתך שיש פה שאלות מוסר לפני כן, כדי לבחון בכלל את כל המכניזם הזה, כי אני רואה את כל זה כתוצאה ולא כ... בעיה בפני עצמה. תודה רבה רבה לכולם.